יממה אחרי ששר האוצר משה כחלון מבשר על הרחבת תוכנית מחיר למשתכן ב-15,000 יחידות דיור חדשות, מפרסמת היום הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה את הנתון הבא, עלייה של 4% ו-4 עשיריות במחירי הדירות בהשוואה לשנה שעברה. אנחנו עם סגן שר האוצר יצחק כהן, שלום לך. שלום, ערב טוב. חבר הכנסת כהן, ההודעה של שר האוצר אתמול היא באמת בגדר בשורה, כאשר ברור שיעברו עוד כמה שנים עד שהזוגות הצעירים שנרשמו להגרלה יקבלו את המפתחות? קודם כל, היא בשורה גדולה מאוד, היא בשורה ענקית. וא', בכל מקרה, גם כשאתה קונה דירה מקבלן, עובר כמה שנים עד שעובר תהליכים הסטטוטוריים. פה מדובר על מספר שנים מועט, כאשר היעד ברור ומוגדר, ומגיעים אליו הרבה יותר מהר מאשר במחירה פרטית חופשית בשוק הפרטי. אבל בכל זאת, כשאנחנו מדברים על פרויקט שנועד להתמודד עם משבר, איך אתה רואה את הפתרון הזה? א', הוא נועד לתת פתרונות לזוגות הצעירים. קודם כל, לתת ליחסי דירה ולזכאים קורת גג. אז הוא כבר מספק להם איזשהו פתרון פנטסטי מצוין, זה מקשים להם חלום. ב', ברגע שאתה מטפל גם בצד הביקושים וגם בצד ההיצע, וזה פה טיפול בהיצע, אתה בלי ספק גורם להצלחה גם בנושא המאבק במחירי הנדלן הגבוהים. אבל הנה היום אנחנו מתבשרים על עלייה של 4% ו-4 עשיריות במחירי הדירות. אתמול אותה לשכה מרכזית בישרה על צניחה בביקושים, אז יש פחות קונים אבל משלמים יותר. אתה מצליח להבין את השוק? כן. קודם כל זה נתון ראשוני וזה מדובר נתון שנתי. אבל המגמה היא ברורה. קודם כל, המחירים לא רק שהתפתו, גם מזהים ירידה במחירים. זה גם עולם של ציפיות, ברגע שהציבור ידע, ורואים את זה בפועל, שיש היצע הולך וגדל, אין שום ספק שזה יעשה את הפעולה הרצויה, והמחירים ירדו. כן. ויורדים כבר. אוקיי, אנחנו מדברים על כלכלה ועל דיור, וכחלון בכלל כבר במערכת בחירות, כי אנחנו רואים את השלטים, נטו למשפחה, נטו כחלון. זה גם תוכנית פנטסטית שבאה להגדיל את ההכנסה הפנויה במשפחות, גם מעמד הביניים, גם הציבור היותר חלש. אני חושב שזה פנטסטי. זה עשרות אלפי שקלים לכל משפחה, כך שאגב זה גם עוזר לצמיחה, כיוון שהכסף הזה הוא מוטה צריכה. כן. וזה אנחנו רואים שזה גם כן מגלגל את גלגלי, מניע את גלגלי המשק. לא, ברור, זה ווין ווין. על זה אין לנו ויכוח. אני שואל אותך כרגע כאדם פוליטי, כאיש ש"ס, אם אתה לא, אתם לא קצת נרדמים בעמידה לאור המציאות הזאת, כי כחלון כבר בתוך מערכת הבחירות אולי. משה כחלון הוא השר, ואני הסגן שלו, ומשתפים פעולה באופן מלא. אנחנו לא בתקופת בחירות חד משמעית, לאף אחד ממרכבי הקואליציה אין שום אינטרס לצאת מערכת בחירות. כולם אמרו מה קרה באנגליה, כמי שיוזם מערכת בחירות, עלול לדעת איך הוא נכנס אליה, הוא בטוח לא יודע איך הוא יוצא ממנה. כן. אנחנו נמצאים בתקופה טובה ואף אחד לא רוצה בחירות. גם השר משה כחלון לא חושב על בחירות. טוב, לא זה לא שמעניין אותו, מה שמעניין אותו כרגע זה להתקדם הלאה ביעדים שהוא הציב לעצמו. הוא עושה את זה בהצלחה. אוקיי, ויש גם שלטים. סגן שר האוצר יצחק כהן, תודה רבה. כל טוב, בשורות טובות.